אומרים שההעתקה היא צורה ברורה של מחמאה. בשנים האחרונות כמות המשחקים שלקחה השראה מסדרת דארק סולס עולה בקצב מסחרר, ובין ניאו לוולונג לסדרת סטאר וורס ג'די המצוינת ומשחקים רבים אחרים, ז'אנר הסולס לייק הפך לתופעה רחבה. אך Lies of P, המשחק החדש מאת סטודיו ניו-וויז, לא הסתפק בלקיחת אלמנט או שניים ממשחקי From Software איקוניים. בתעוזה גדולה, מפתחי המשחק יצאו לייצר המשך רוחני שנראה, משחק ונשמע בדיוק כמו אחד המשחקים המוערכים ביותר בז'אנר, לא אחר מבלאדבורן האגדי. האם Lies of P מצליח לעמוד ברף הגבוה של בלאדבורן, או שההשוואה גורמת לו לראות חיקוי נחות וחיוור? תנו לייקרו לסרטון, יירשמו אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. ברוכים הבאים לקראט, עיר הבובות המקוללת במפלצות מכניות חינניות, מסתובבות בחופשיות ומטילות אימה על תושבי האזור. ב-Lies of P נגלם את פינוקיו. כן, אותו פינוקיו שאתם מכירים, Son of Geppetto, רק בגרסה אפלה יותר, כשעלינו להילחם ולשקר את דרכנו לניצחון על הכוחות האפלים שגרמו להפיכה המסתורית, ואולי, רק אולי, להפוך לילד אמיתי בדרך. זהו משחק סולס קלאסי בכל המובנים. ממערכת המוות בה נאבד את הסולס, הארגו שצברנו כשנמות, אך נוכל להשיג אותם בחזרה לסטינג הגותי של העיר קראט, שנראית כמו אחותה הקטנה של ירנם מבלאדבורן, עד לסטייל התפריטים, המוזיקה ואפילו הפונט. הקומבט בפי הוא סוג של שילוב בין סולס איקוניים של From Software. הלחימה, מהירה ואגרסיבית סטייל בלאדבורן, בה לפעמים פאניקה וגלגולים יובילו לניצחון מפתיע. בעוד שעמדת המגננה של פינוקיו מאפשר גיימפליי שמזכיר יותר את דארק סולס, בו נרצה להתגונן ולחכות לרגע הנכון להתקיף. בנוסף, נצטרך לתזמן לחיצות פארים מדויקות סטייל סקירו, שיאפשרו בלימת מכה מסוכנת ויגרמו לנשקו של האויב להישבר. קיימת גם מכניקה בשם Shield Regain, המאפשרת ספיגת נזק מופחת בזמן מגננה והחזרת הבריאות האבודה כשנקה את האויב חזרה מבלי להיפגע. Lies of P מציג מספר מכניקות חדשות משלו, כמו מד הפייבל, שמתמלא במהלך הקרבות ומאפשר לנו לבצע תנועות מיוחדות הקשורות לנשק הספציפי בו אנו משתמשים, ולא פחות חשוב, זרוע המכנית של פינוקיו, אותה נוכל להבזר עם יכולות שימושיות הניתנות לשדרוג, כמו יריית חוט שמושך אלינו אויבים, מצב פליימפרויר, זריקת מוקשים ועוד. היכולות האלה מיוצגות על ידי מד נפרד משלהן, הנקרא ליג'ן. נשמע מורכב? אתם לא טועים. וזה עוד בלי שנכנסנו ליכולת לשדרג את ליבו המכני של פינוקיו עם מגוון בונוסים חשובים, האפשרות לפרק את נשקנו ולהרכיב אותו מחדש עם חלקים אחרים, או פרי מטבע הזהב איתו נוכל לחזק את ה-NPC שנוכל לזמן לעזרתנו, הספקטר, לפני כל קרב בוס מאתגר. כל המערכות השונות האלו מספקות אפשרויות לבניית בילדים המותאמים להעדפתנו, אז הן שוות את הלמידה. ובכל מקרה, זה לא שז'אנר הסולס אי פעם הואשם בנגישות יתר או משהו. ואגב, אם מעולם לא שיחקתם משחק סולס, אז דבר ראשון, למה אתם מחכים? שימו את הביג בוי פנס ובואו לסבול יחד איתנו. ועכשיו ברצינות, אני לא תופס את עצמי כגיימר על עם קואורדינציה ותזמון סופר מדויקים, ובדרך כלל לא משחק משחקים ברמה הכי קשה, אלא אם כבר סיימתי אותם בעבר. אבל משחקי From Software כמו Elden Ring, Dark Souls ובלאדבורן באים עם רמת קושי מותאמת משלהם, וסיפקו לי עולמות מרתקים ויפהפיים לחקור, גיימפליי ממכר ברמות, ופרצי אדרנלין וריגושים שרק מעט משחקים יכולים לספק. זה יהיה קצת מלחיץ בהתחלה ואני מציע לשחק לאט ובסבלנות, לעשות קצת גריינדינג כדי להעלות את הסטמינה והבריאות שלכם, ואני מבטיח שברגע שתכסחו את הבוס הראשון שלכם ותחוו את תחושות ההקלה וההתלהבות כשכתוב על המסך For Vanquished, לא תוכלו לעזוב יותר את השלט. Praise Slaughtered! דבר שני, Lies of P הוא באופן מפתיע משחק לא רע בכלל להתנסות בז'אנר, במיוחד אם יש לכם Game Pass, כי בווין ענקי של אקסבוקס, בין מגוון המשחקים המעולים שהצטרפו לאחרונה לשירות, גם Lies of P היה זמין Day One מיום ההשקה. זו בעיניי אחת היציאות הכי חזקות בהיסטוריה של השירות, ופתרון מושלם לכל מי שסקרן לגבי הז'אנר, החשש לשלם מחיר מלא ולגלות שזה לא בשבילו.
דבר שלישי, למרות שהמשחק מעתיק את המערכות השונות של בלאדבורן וסולס כמעט אחד לאחד, יש בו מספר שינויים קטנים ומעניינים שמנגישים את החוויה ליותר אנשים. העלילה מובנת יותר, האווירה והאויבים קצת פחות מלחיצים, הסייד קווסטים מסומנים בצורה ברורה יחסית, ושותפנו למסע צרצר הכיס החביב ג'ימיני קריקט מוסיף הומור ודיאלוגים מעניינים לאורך הדרך. בין אלדן רינג המושלם שיצא ב-2022 ללייז אוף פי המוצלח שהגיע עכשיו לגיימפאס ולורדס אוף דה פולן שייצא בקרוב, מעולם לא היה זמן יותר טוב לבדוק בעצמכם את ג'אנר המזוכיזם הפופולרי. לסיכום, גם בשנה עמוסת משחקים כמו 2023, Lies of P בהחלט שווה את זמנכם. בעוד שהוא לא מתעלה על ההשראה הראשית שלו, בלאדבורן, הוא מגיע קרוב באופן מפתיע, וזו תעודת כבוד רצינית למפתחי המשחק. העולם של פינוקיו קודר ומסקרן. הבוסים מרשימים ומאתגרים, וחלקם אפילו יגרמו לוותיקי הז'אנר לתלוש שערות פה ושם. הסאונדטרק מעולה, והדבר היחיד שהיה ממש חסר לי הוא היכולת לזמן ולשחק עם שחקנים אחרים אונליין. אך לאור העובדה שהיוצר של דארק סולס, מיאזאקי סאמה, כבר הצהיר שלא עומד לצאת משחק רביעי, היכולות המרשימות של סטודיו ניו וויז משמחות במיוחד, ואני בהחלט מצפה לכותרים הבאים שלהם. פי הוא בפער גדול משחק הסולס הטוב ביותר שלא פותח על ידי פרום. ממש כמו פינוקיו עצמו, לא מדובר בבובה חלולה. Lies of P הוא סולס-לייק עם נשמה. הציון שלי ל-Lies of P 90. מכל טוב פלוס. ועכשיו תורכם חברים, מה אתם חושבים על המשחק? כתבו לי בתגובות. אם אהבתם את הסרטון נשמח שתיתנו לו לייק, יירשמו לערוץ אם אתם חדשים, ואתם מוזמנים להצטרף לקהילת הדיסקורד המדהימה שלנו. אגב, אם בא לכם עוד תכנים שלי ולייבים בעתיד, תירשמו גם לערוץ גיימי לייב, אני שם לכם את כל הלינקים החשובים בתיאור הסרטון. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.